אחד. מי מוכן לראות את בוקספורד? מי מוכן לראות את פטריק? יוצא בעלותיי, ילדים וילדות, ברוכים הבאים לאצטדיון הספורט של ביקיני בוטום, מחיאות כפיים! מיד מתארחים כאן אליפות צד המדוזות ביחד עם בוקספורד ועם פטריק, אבל לפני כל השירים והריקודים והצ'ולו אנחנו נדליק ביחד את נרות החנוכה. בבקשה. מה שלך? הרב ברוך, מחיאות כפיים הרב ברוך. בבקשה. שומעים? חנוכה שמח להורים ולילדים. אני לא שומע אתכם. חנוכה שמח. לפני שאנחנו מדליקים את החנוכיה, אני היום רוצה לבחור ילד שידליקו את החנוכיה. אז ברוך השם אני רואה שיש הרבה מתנדבים, הרבה ילדים רוצים להדליק את החנוכיה, אבל רגע, לפני שאנחנו מדליקים, אנחנו רוצים לבחור ילדים שמתנהגים כמו המכבים. מה זה להתנהג כמו המכבים? שהם ילדים גיבורים, ממש ילדים גיבורים. ואתם יודעים מה זה ילדים גיבורים? אני רוצה לבחור ילדים שהם גיבורים, כשאמא אומרת להם משהו לעשות או אבא, אז הם מיד מקשיבים, וכשהמורה או הגננת אומרת להם משהו אז גם הם מקשיבים, והם גם מתנהגים מאוד יפה עם החברים. זה ילדים גיבורים אמיתיים. אז אנחנו נבחר, יש פה ילד שמצביע מאוד יפה. בוא תיגש. כן, אתה. בוא תיגש, חמוד. בוא תעזור לו. תיגש. הנה, קח קודם כל טיפה בשביל ההדלקה. ואיך קוראים לך? עידו. עוד פעם? עידו. אז עידו, אתה תדליק את החנוכיה יחד איתי, ואל תדאג, אני אעזור לך, בסדר? אז בואו. קח קודם כל את הברכות, שהם יהיו מולך. איזה כיתה אתה? כיתה A, נו, אז אתה יודע לקרוא יפה מאוד, נכון? אז הנה, אנחנו נדליק יחד. ברך את הברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ואנחנו ניגש להדליק, אנחנו מדליקים משמאל לימין, אז אנחנו נדליק ראשון את הנר הזה. מסתדר יפה מאוד אני רואה. זה, כן. לבוא? אני פה, תראי, הוא מדליק את הנרות. יופי, כל הכבוד, ואתה רוצה לשים אותו כאן? יפה. תודה רבה לעידו. אתה רוצה להשאיר את הכיפה? תשמור אותה למזכרת, זה מתנה ממני. שיהיה חג חנוכה שמח לכולם ותהנו. Yeshua